יבנה, ערב טוב קהל קדוש. בעזר השם יתברך, בשם השם נעשה ונצליח. הקדוש ברוך הוא יברך את כל הקהל הקדוש שנמצא כאן, בכל הברכות כולם ובכל מילי דמיטב אמן ואמן. כמה כיף לראות אתכם ככה, יבנה, השתבח שם מולד. השיעור הזה כולו מוקדש להצלחת אורטל בת ירדנה, ומוקדש לאייל יהודה בן פני, וליטל בת שרה, לזרע של קיימה, ופרי בטן עוד השנה, אמן ואמן. קהל קדוש, כמו כן, השיעור הזה מוקדש לרפואת רועי בן יהודית בעזרת השם. נכון, המיתוש? אהוב שלי אתה. קהל קדוש, אני קודם כל רוצה להודות למזמיני הערב שהזמינו אותי. אלה שארגנו הכל, שהשתבח שמו לעד, כיף לראות אתכם ככה. שנית, אני רוצה להודות למי שהוסיף פה את הצילום והעריכה, עודד נחום, איך? אלדד נחום, שהקדוש ברוך הוא יזכה אותו בכל הברכות שבתורה כולה, אמן ואמן. השתבח שמו לעד. קהל קדוש, יבנה. אני התייעצתי ככה עם אייל יהודה האהוב שלי. הכנתי שני נושאים מאוד מאוד יקרים לי, מאוד שנוגעים בלב שלי, מאוד שגם ציירו אותי לאחרונה, הן באופן האישי והן באופן הכללי. ואני אומר, האוהב מאפתא, אוהב ישראל מאפתא אומר, יהודי אמיתי זה מי שכואב את כאב החבר שלו. יהודי אמיתי זה מי שרוצה לשמח ושמח בשמחת החבר שלו. כך אומר אוהב ישראל מאבטה. אומר, הרבה פעמים שואלים אותי במה אני יהודי, במה אני צריך להשתפר ביהדות שלי, מה לקבל על עצמי. אני הייתי בסנדק שבוע שעבר, יום ראשון בחולון, הגיע להישמה של המועל. אמר לי הרב שאולוב, אתה עושה עבודה, זיכוי הרבים, תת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 
בוא צדיק שלי, בוא. לראות אותך עם חיוך, זה חיוך גדול צדיק שלי. השתבח שמו, בוא צדיק שלי, בוא. איך אתה מרגיש? איך אתה? הכל בסדר? איך אתה? איך אתה? כשאני רואה אותך עם חיוך, אני מחייך. אתה בסדר? שב כפרה עליך שם. אז בא אליי השמש ילוש, בא אליי השמש של אותו מועל, מועל צדיק. בחור, מועל צדיק מילד. השמש בא, אמר לי, ככה הוא היה האחרון, בא אליי אחרון אחרון חביב, אמר לי, הרב יברך אותי. אמרתי לו, מי אני שאני אברך אותך? אמר לי, הרב, לא, לא קל, זיכוי הרבים, זה, טה-טה-טה-טה-טה. אמר לי, תראה, אני לא מברך אותך, אני רק בגלל הסנדקות פה, ובגלל הזכות הזאת, אני רק רוצה לאחל לך את כל הטוב שבעולם. שמכל הברכות בעולם, השם ייתן לך ברכה אחת יותר מהכל, נחת. בנחת יש הכל. לאדם שיש נחת, אז סימן שיש לו נחת. יש לו הכל, ושיש נחת יש הכל. אמר לי הרב, קבלה אחת, מה לקבל? תגיד איזה קבלה לקבל, אני אקבל. הסתכלתי לה, אמרתי לו, תראה. יש קבלה אחת הכי אהובה בשמיים בזמן שלנו, בכל הזמנים. בזמן ההוא, בזמן הזה, בימים ההם ובזמן הזה. אבל היום במיוחד הקבלה שאתה רוצה לשמח את השם, רוצה לעשות את השם שמח, אדם לחברו. תתנהג יפה לבני אדם. תאיר פנים לבני אדם. אני בערב שבת, כל המשפחה, כל הילדים, כולם, בן פורת יוסף, כולם, הלכנו להורים שלי בשבת. חזרנו מההורים שלי, עשינו הליכה לכיוון הבית שלי, כולנו, אחד הלך טיפה יותר מהר, אני עם המשקל קצת יותר לאט. הגענו, השתבח שמו לעד לאיזה מקום, ממש רחוב לפני הבית. תקשיב, מתן, מישהו פותח חלון בשבת עם מזגן ואני מזיע, מה זה מזיע? בא לי למות. והוא פותח חלון, שאולוב! אני כזה, מה צדיק? שאולוב! אני מת על השיעורים שלך, שאולוב! הוא כזה יושב באוטו, שומע, אני יודע מה הוא שומע שם, איתי לוי, בן פורת יוסף, שומע אף באוויר באוטו, הנמיך את המוזיקה, עשה כעוד על מזגן בן פורת, לקנה. ואני כזה, מה החיים שלי? הכנסתי את היד, לחטתי לו יד, מה כפרה לך? איך אני אוהב את השיעורים שלך? וואי! אמרתי לו, כפרה לך, השם מזכה אותי לראות לך גם בשיעורים. הלוואי, הלוואי, שאולי, מת עליך, שאולי, שאולי, לא, שאולי, נהייתי שואר מה שאולי. לא שאני אשתבח, שמו לעד. טוב, הוצאתי את היד, שבת שלום, האמא, אבא, דודים שלו עמדו בחוץ, אמרתי שהם ישמור אותכם. עכשיו, אוטו מונע, אחד עם סיגריה, אחד באוטו שומע איתה את זה. אז החתן שלי, ארי, אומר לי, אין, אני מת עליכם, הרב. אמרתי לו, מה? ואין כמה, כמה, אני לומד ממכם שככה מתנהגים ליהודי. אמרתי לו, ארי, אם אני אגיד לו מוקצה,
שיקצה, שבת! מה, הוא יחבא את האוטו, יחזור בתשובה? אם אני אגיד לו, יקויפר, איזה שאולו, בשם ישרוף אותך, מוטומט! מה, הוא יגיד לי, חטאתי, אביתי, פשעתי, שאולי. איזה, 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 נתתי לו סיכוי עוד לחזור בתשובה ולשמור שבת יום אחד. אומרת הגמרא, כל היופי של התורה זה הארת פנים. כל היופי של התורה זה ואהבת לרעך כמוך. כל היופי של התורה זה תבין את זה שעומד מולך. אל תשפוט אנשים, אל תדון אותם, אל תסכים מה שהוא עושה. הייתי, אני לא יודע אם אני יכול לספר את זה, אבל הייתי אתמול, אני בשבוע האחרון, שבועיים האחרונים, השם שולח לי מלא זמרים, בן פורת יוסף. וכל זמר יותר משובח מקודמו, בן פורת יוסף. הייתי שבוע שעבר אצל משפחה, מה זה קרה? אייל, באמת, בן אדם ענב, משפחת תורג'מן, ליד רחובות גרים. הם גרים באיזה מושב שם, איך זה נקרא? בית אל עזרי, משהו כזה. משפחת תורג'מן, איזה בחור, אייל, איזה בחור. איזה אנשים באו, היה נכנס איזה זמר שם אחד, מה זה? מישהו בא, דיברתי, אתה יודע, נתתי שיעור, שעה ורבע, שיעור, מה זה מתוק? אז מישהו בא שאל אותי, אמר לי, מה, אתה מדבר נגד הזמרים? אמרתי, אני לא מדבר נגד הזמרים, אני מדבר נגד המעשים הפסולים. לא אומר לי, בסדר, אבל איך ככה חיבוקים, נשיקות, אהבה? אמרתי, מה, זה אח שלי, זה אח שלי. אבל איך זה אח שלך אם אתה מצד אחד? אמרתי לו, תראה, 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 צדיק. אם בן אדם, חס ושלום, עושה טעות ואני רוצה לתקן אותו, זה אומר שאני שונא אותו? אם עכשיו יש לי פה אחות, שהיא טועית ואני, מהטעות שלה היא טעתה, ואני צועק עליה, ואני מתחנן, די! את תשלמי על זה. אני לא רוצה שתשלמי על זה, אני אוהב אותך, ואני... גם מדבר על לפעמים קצת, קצת כעס אליה, כי אני לא רוצה שהיא תיפגע. אני שונא אותה? לא, אומר לי מצד איך זה? אמרתי לו, זה התורה. התורה זה שמאל דוחה, ימין מקרבת. אתה יכול להגיד לאדם בצורה מסוימת, אבל לחבק אותו שנייה אחרי השיעור, וגם בשיעורים אפשר. התורה זה הארת פנים. תורה זה דרכי הדרכי נועם. לפעמים אתם חושבים שדרכי נועם זה בלדבר... תדבר בצורה, בוא הנה, אנחנו לא נשנשנים באלם, התורה לא מבקשת, תלך ככה ודבר ככה עם ידיים של קוקורי קוטרנגול. אתה לא צריך לקנות קריות הבית המיותרות, לא, זה לא הדרכי נועם, זה לא השפה והטון. ההפך כתוב בנביא, הרם כשופר קולך. הדרכי נועם, הכוונה שאתה מסתכל עליו, תאיר לו פנים. נגמר השיעור, קח אותו, תחבק אותו. תן לו הרגשה, גם אם אמרתי, אני אוהב אותך. אני אמרתי כי אני אוהב אותך. אומר הקודש קודשים, הרב הקדוש מאבטה אוהב ישראל אומר, מי שרוצה להיחשב יהודי, מי שרוצה להיות בגדר יהודי, מי שרוצה לצאת מעולם יהודי, כל מי ששואל את עצמו, מה זה יהודי? יהודי זה משתתף בצער. חיים שלי, אתן. חשבתי אתה באירוע היום. חשבתי אתה באירוע. אני לא מכיר תימני בכל העולם שכל יום באירוע. רק אתה, שתהיה בריא, רק אתה. רבי ירמה, כל יום. ראית פעם תימני כל יום באירוע? וואלה, זה התימני היחיד שעובד כל יום של האירועים. שב איתו שבת אחת. גם אם אתה עצוב, אתה יוצא משוגע. מה יראה? איפה היינו? רגע, אני אשתה, אני אברך. ברוך אתה, אדוני, אלוהינו מלך העולם, שהכל נהיה בדברו. איפה היינו? אומר, אתה רוצה לצאת מעולם יהודי? אייל, אל תשאל אותי. מה זה להיות יהודי? איך יוצאים מכאן יהודי? הנה, אני אומר לך מה זה יהודי. רוצה לצאת יהודי כשר?
אתה רוצה לחיות בכשרות? איך אדם, איך אמרנו מקודם ככה אל אירן, לפני שהתחלנו את השיעור, דיברנו קצת על הלכות כשרות ושבת, ככה התפלפלנו 25 דקות, היה כיף. דיברנו הלכה, כן, אלה שבבית עכשיו רואים את השיעור, דיברנו פה הלכות שבת והלכות כשרות. אז אנחנו יודעים שעל כל הלכה בשולחן ערוך, יש גם מוסר על ההלכה. אחד ההלכות שלמדנו מקודם, ואנחנו נחזור עליהן בקטנה כדי ליישב את המוסר, זה איך מכשירים את הלבבות. מה עושים? פותחים את הלבבות. אתה פותח את הלבבות, אתה מוציא את הלכלוך, מוציא את הדם, אתה עושה את המהלכים שדיברנו מקודם איך עושים, אבל מה המוסר מלפתוח את הלבבות? כשאתה פותח את הלבבות, אתה מכשיר אותם. אתה הופך אותם למותרות, למתוקות, לטעימות, שהקדוש ברוך הוא מתיר לך אותם. אומר הקדוש ברוך הוא, רוצה להיות מתוק? רוצה שאתה להיות מותר? פתח את הלב. פתחו את הלבבות. האוהב ישראל מאבטה, מה אומר? אתה רוצה, גם אם אתה עכשיו מלא בדם, אתה כולך דמים, אתה כולך יש ספק, מותר לאכול, אסור לאכול, חלקים פנימיים, כל מיני, אתה יודע, שיטות למיניהם. אומר האוהב ישראל מאבטה, אתה רוצה אפילו בתור חלק פנימי, לבבות. אתה רוצה להיות כשר למהדרין? פתח אותו. תתחיל לפתוח את הלב שלך לבני אדם. תתחיל לרחם על בני אדם. ואין מי שיראה את הגאולה, אין מי שיראה אותה. ודאי רק מי שחס על כבודם וממונם של ישראל. שבוע שעבר מתקשר אליי, אריק, בחור, עובד מלצר בטורקיש גריל. איזה בחור, מתוק, בוכה. מה קרה אריק? אומר לי, אני פה עם דוד, הבעלים. מה קרה, למה אתה ככה? אומר לי, אל תשאל. באור יהודה תפסו שתי חנויות עם הגדרה של מאכל לא ראוי לאכילת אדם. זה הגדרה. אמרתי לו, ואיזה מישהו או מישהי הוציאו פוסט ואיזה שמועה שהאוכל הזה נמצא במסעדת טורקיש גריל בדץ בית יוסף. הוא אומר לי, רבנו, אתה מכיר אותי? השם עדי, אצלנו הכל. אתה מכיר את דוד? דוד יש לו אהבת השם, אהבת תורה. דוד עכשיו עושה מהלכים עם האישה, וכיפה, התשובה, אשתו, עושה מה? שינה את כל הבית, גיור, מה? אישה, מה הוא לא עושה? אני שותף. אני יושב איתו במשרדים, אני יודע מי זה הבעלים. אכלנו שם סעודת ראש חודש, היה לו שם. אומר לי, הרב, אתה לא מבין, קודם כל זה לא אנחנו, שתיים לא יודע למה לא אומרים את השמות, ואם לא אומרים, בסדר, למה להגיד שזה אנחנו? אמרתי לו, תקשיב, אריק, תביא לי דוד. אמרתי לו, דוד, תקשיב, מניסיון אני אומר לך, מה שאתה עכשיו עובר, אני אומר לך, עברתי על בשרי, אני יודע מה זה הכפשות, שקר, לשון הרע, דע לך, מזה אתה רק תגדל, אל תדאג, תקשיב לי, אל תדאג. לא, אבל הרב, למה ככה? ביטלו איתי אירועים. אנשים, המסעדה שליש מקום, הרב, אני מפנק אנשים, מהלב, הכי בדץ, הכל מבוקר, הכל נקי, הכל מסודר, רבנו, אתה מכיר אותי, רבנו, לא היית אוכל פה. אמרתי לו, דוד, כפרה עליך, תשתוק, תירגע, מה אני אומר לך, תשתוק, תירגע. עזוב, יש מסעדה בצפון, רחם עם שמחה ובניו, בראש פינה, שותפים שם ניב ותום. היה שם את הסיפור עם אותה אחת שעבדה שם ובאה, אכלה, ואחר כך ביקשה מהמלצר, הלך, הביא לה קצפת, מסכנה, מתה, מה? הבעלים רצה שדבר כזה יקרה, מסכן, ניב ותום בחו לי. מה עשו להם שיימינג ופוסטים וגמרו אותם? השתבח שם באנשים טובים, אומרים לי, הרב, אנחנו אהבנו אותה. או, מה עשינו? מה? ככה לגמור בני אדם, פרנסה של יהודים, ככה, קל בעיני מישהו לגמור שם ופרנסה של בן אדם. השם של האדם זה הפרנסה שלו. אם אני אגיד שאייל שיפוץ נקרא, לא ייקחו אותו. אם אני אגיד שאייל יש לו ידיים שמאליות, לא ייגעו בו. ואם לא ייקחו אותו, אין לו פרנסה מחר להכין את אשתו ואת כל מי שהוא מביא הביתה ומאכיל פה חצי יבנה. איך אפשר לעשות דבר כזה? תשתבח שמו לעד. אני באתי לאיזה שיעור שם. אמרתי, אני עכשיו אחריך הולך לאכול אצל ניב ותום. זה כפר העלם, זה שני אחים שלי, אני אוהב אותם. קודם כל, האוכל הכי טעים, שתיים, הוא יהיה. אז מישהו אמר לי, מה, ומה עם אחרים, מה אתה לא מפרגן? אמרתי, תראו מה זה, גם לפרגן אסור היום. אם הייתי אוכל אצלך, הייתי מפרגן לך,
אם הייתי בא אליך, אל תעשה לי הנחה, אני לא צריך את ההנחה שלך. אם הייתי בא אליך, אוכל אצלך, הייתי מפרגן לך. אם רק תגיד לי שיש לך עסק, אני ארים אותך, אני אפרגן לך. רבותיי, מפרגונים אין מפסידים. מלפרגן לאחרים אין מפסידים. ואם מישהו נפגע כי פרגנת למישהו, טוב שנפגע וטוב שילך וילך להזזל. אמר לי, מה, אתה יודע, אמרתי לו, שאלתי שאלה. תאר לך שזה היה מסעדה שלך. הייתי בצפון מול 300 איש. בחצור או קירת שמונה, לא זוכר איפה זה היה. אמרתי, אם זה היה מסעדה שלך, והיה קורה לך, היית רוצה שככה יעשו לך? אמר לי, ברור שלא. אז למה אתה עושה את זה לאחרים? אבל אתה יודע. אמרתי, ולך זה לא יכול לקרות. לך זה לא יכול לקרות. יש לך מוסך מחר, לא יודע מה, הליפט נפל על הראש של מישהו. מה, אתה השם שהליפט נשבר? מה, בכוונה נפל? חס ושלום, נכנס עכשיו איזה ג'וק או אכבר, מאיזה דלת. אתה השם שנכנס למטבח איזה ג'וק או אכבר? ככה לצלם ישר להרים בן אדם על טיל, לפרק לו את הפרנסה? קל בעיניכם ככה לפרק פרנסה של אנשים? הבן אדם הזה מחר מאכיל את הילדים שלו, את האחים שלו, עוד אנשים שאולי אתה לא יודע, את ההורים שלו הוא מחזיק. קל בעיניך ככה לפרק מישהו? זה לא קל, זה גם אנשים קנאים, צרי עין. אבל אתה רואה, העסק ההוא עובד, העסק ההוא עובד, יוסי עובד, זה עובד, שם עובד, פה עובד. 9-10 מסעדות באור יהודה, כולם עובדים. למה ככה לעשות לבן אדם? זה קינה. זה צרות עין, איגור. אמרתי לו, אל תדאג. ככה גם בחצור הגלילית בראש פינה, הייתה מסעדה רחם עם שמחה ובנר. תאמין לי, כנך, לך. לך, סע. כל שעה, מהרגע שפתוח עד שנסגר. סע, אין לך מקום לשבת היום. קבל באמונה. קבל באמונה. אני הולך להביא שיעור, אני מוכיח, אני הולך להביא הוכחה משלמה המלך. שאחד כזה שהוציא לשון הרע, יש מצווה לטבוע אותו ולהטביע אותו. נכון? זה מת השם. אז אם זה מת השם רבנו, יש רב אחד שאומר מת השם, קבל באהבה, לך תן לו מתנה. מתנה? אולי מתנה של דרדסבא, עם הגרגמל, עם המתנה שמתפוצצת לו בפנים אולי. איזה מתנה? לאיפה האמונה שלך? אני מאמין שזה מת השם. אבל יש מצווה לפי שלמה המלך, לפי התורה. שמה שעשו לך ואתה מאמין, אם אתה תמשיך לתת לו לפעול ככה בלי לעצור אותו, הוא מחר יעשה למישהו אחר שלא מאמין. והוא שלא מאמין כמוך יתלה את עצמו. וזה שתלה את עצמו בגלל שאתה לא עצרת את הנבלה הזאת. שלמה המלך מביא, אני מביא שיעור ארוך על זה בלי קשר להיום. אחד כזה מרים פוסט, גמור אותו בתביעה הכי גדולה. אני נגד תביעות, אני נגד בתי משפט, בחיים שלי לא טבעתי, מקווה שאני לא אתבע אף אחד. אבל אחד כזה, שבפוסט, במילה, בשמועה, פירק משפחה, משפחות, מלצרים, שותפים, עובדים, עשרות אנשים שמתפרנסים מעסק. אני אומר, וחס ושלום. זה היה נכון? לך לבעל העסק, אחי, תוכיח אותו, תסביר לו, תדריך אותו, תעזור לו לתקן את הטעות שלו. לא, עוד לא אמרו מי זה, מה זה, על מה זה, פירקו בן אדם. קל בעינינו ככה, איגור, לפרק שם של מישהו? קל בעינינו ככה לפרק פרנסה של מישהו? אנשים בונים עסק שנים על גבי שנים, בונים שם, מוניטין. בא נבל אחד, עושה פוסט, גומר לך את החיים, גומר לך את הצורה. מושיב אותך בבית 40 שנה, רעב ללחם. הופך אותך לבעל צדקה, למקבץ נדבות. אומר האוהב מאבטה. אומר, ומי שרוצה לצאת מהעולם הזה יהודי, אפילו היה דמים כולו, היה כולו נועף, גזלן, כולו דמים, כמו הלבבות. הוא אומר, עכשיו יש לך שיעור, זה השיעור שלנו היום, תפתח את הלב. תחתוך, תפתח, תוציא את כל הרע. שים על המנגל, שרוף, תאכל. רבנו, אבל הייתי, נכון, היית? אתה הלב שלך, כל הלב שלך דם רע. אתה כולך עשית שטויות, פגעת באנשים, פירקת בני אדם, הרסת. אתה חי מסיבה אחת. השם רוצה שתעשה תשובה. איך? פתח את הלב שלך. תוציא את הרע. חלס.
לא חושבים פעמיים, אייל. אנשים קל בעיניהם לפרק אנשים היום. קל בעיניהם היום לפרק אחד את השני. יש לי בחור קנה מיטה חדשה. מיטה חדשה, דנדשה, ב-9,000 שקל. מזרן, מיטה. הגיע לו המיטה פגומה. בצד אחד, הברגים עומדים בגובה 20 ומשהו. בצד שני שתי ברגים עומדים בגובה 18. ככה הגיע ראש מיטה. חיברו את המיטה, המיטה כבר בווינץ'. יעני, אם אתה שוכב על המיטה, הראש של המיטה בא קדימה. הוא מתקשר לחברה, מתקשר. לא, אנחנו נבוא, נחליף, נעשה, נחליף, נבוא. חברה גדולה. עכשיו הוא אחד מוכר. יש לו אולי איזה 100,000 שקל, 100,000 עוקבים. מוכר מאוד. התקשר אליי, אמר לי, רבנו, אני שומע את השיעורים שלך, שבדור האחרון מי שיחוס על כבודם וממונם של ישראל, ינצל. אני שמתי 9,000 רבנו. יש לי עורך דין, אמר, תביא לי אותם, אני אקרא אותם. אני אפרק להם את החברה, נשבור אותם ונוציא מהם פיצוי, 5 מיטות. לא מיטה אחת, 5. מה אני עושה, רבנו? אמרתי לו, תכתוב להם את זה, שיש לך את האופציה הזאת. אתה לא רוצה להגיע לזה. לפני חודשיים, פסח, מתי? 3 חודשים. אחרי 1.5 שנה, הם ברוך השם החליפו לו את המיטה ואת המזרן. אמרתי לו, תראה, המתנת? היה חסר לך משהו עד אז? לא. היה לך איפה לישון? כן. בזכות שהמתנת והמתנת ונהגת בחוכמה ובזהירות, יש לך מיטה חדשה. ויש לפחות עוד 4,000-5,000 עובדים שתישאר להם העבודה. אם היית מפרק אותם ומרוויח 5 מיטות, היו 500 עד 5,000 מיטות בלילה עם דמעות כל לילה על המיטה. בשביל שלך יהיה 5 מיטות, 5,000 מיטות היו בוכים כל לילה. היה שווה לך? אמר לי, לא רבנו. אמרתי, לפעמים אתה לך, אל תקנה מהם יותר. לך תקנה מיטה חדשה. תקנה מיטה חדשה. אבל לפחות ש5,000 ישנו בלילה, אז יש אחד שלא בסדר. אל תעניש את כולם. תחשוב. תחשוב. איגור, כמה צריך לחשוב? לחוס על כבודם וממונם של ישראל. אומר הרב מאפתא הקדוש. אומר, ומי שחס על ממון ישראל ומרגיש בכאב ישראל, מרגיש בכאבם של ישראל, שידע שהוא בגדר יהודי טהור. כואב לך, אח שלי? גם לי כואב. מציק לך? גם לי זה מציק. אני בא לאיזה אחד, יש לו חנויות במרכז הארץ, אומר לי, השותף שלי גונב אותי, מספרים 600,000, 500,000, 700,000, והוא אומר לי, לא, זה... אנחנו עדיין מכסים את ה... אומר לי, רבנו, 2 שנים, אני צריך לקחת כל חודש 150,000, אני לוקח רק 10,000 שקל בחודש. אני אומר לו, תן לי את המספחים של הנהלת חשבונות. אומר לי, לא, אבל אתה לא סומך עליי? אתה... עבד שלו, עובד 22 שעות ביום. אני אומר, תראה מה זה אנשים, לא חסים על ממון ישראל, לא כואב להם. אני יום, אני לא משתתף, אבל אני רואה את הצער של ישראל. אני רואה אחד מצטער מזה, אחד בוכה מזה, אחד מזיל דמעות מזה. שאלו אותי באיזה שיעור, מה הכי קשה לי בכל העניין של השיעורים? הנסיעות, הדרשות. אמרתי, הכי קשה לי זה לשמוע את הצרות של אנשים. זה הכי קשה. אם יש משהו שיכול להעייף לי את הנפש, שאני יוצא מהשיעורים שלי ואני מגיע לאוטו, אני כבר לא עייף פיזית. אני אפילו לא יכול לישון מרוב מה שאני שומע. זה הצרות של האנשים. יש לי בחור עכשיו, לא עלינו, סיפר לי היום. היום סיפר לי. היום אני... שלוש שיחות קשות. אחד מהם זה ילדה בת 20 פלוס מינוס, שאימא שלה רבנית נותנת דרשות. באיזה מדרשייה? נותנת דרשות. הם 5-6 ילדים בבית. נותנת דרשות, חייכת לכולם, חיוכים. ואוהבת ושרה ומביאה
כל מיני טופים וכל מיני כלים של רעשים וצלילים ופעמונים, ממש צליל מיתר. והיא נשבעה לי בטלפון היום שהיא בחיים שלה לא שמעה מילה אחת מאמא שלה חמה וטובה. רק תלונות, רק הערות, רק מילים קשות. היא אומרת, אבל הרב, בוא תראה אותה בחוץ. איזה חייכנית, איזה אהובה. כולם מתים עליה. בוכה, אומרת לי, הרב, אני אסף התאבדות. אני לא מוכן לצאת לשידוכים. אמרתי לה, למה? אומרת לי, אני כלי שבור. אני לא יודעת מה זה חברות, לא יודעת מה זה אהבה. דתייה מבית. היום, היום, היום דיברתי עם איזה אבא, לא עלינו, לא עלינו, לא עלינו. אתם תשמעו את זה, אולי תבינו קצת מה אני שומע. לא עלינו, לא עלינו, לא עלינו, לא עלינו, לא עלינו, לא עלינו. גרים בדרום. שאלה, השם ירחם. הוא מסיים עבודה, אייל, תקשיב, חיים שלי. הוא מסיים עבודה בארבע וחצי. הוא מגיע, העבודה לבית, 7-8 דקות. אם יש פקקים, 12. הוא מגיע הביתה, הוא מגיע הביתה בשש וחצי. כל יום, אשתו אומרת שהוא משוגע. הוא אומר, הרב, אני לא משוגע. אני לא יכול, אין לי ברירה. הוא אומר, אמא שלו גרה, עיר מעבר לאיפה שהוא גר. נסיעה של איזה 30 דקות, 28 דקות. הוא אומר, והבת שלו הייתה אוהבת לנסוע תמיד לסבתא. וכל פעם הדרך לסבתא, היא הייתה יושבת לידו, לא עלינו. והיא, מהעייפות של הבית ספר, הייתה, היה שם לה שירים והיא הייתה נרדמת. הוא היה מהיר אותה, לוקח אותה לסבתא, ככה כמה דקות אצל הסבתא, הייתה לסבתא, אוכלת, משחקת, מחזיר אותה הביתה. לא עלינו, לא עלינו, לא עלינו. ילדה בת 8. לפני כמה שנים נדרסה. ביציאה מהגן. והוא כל יום, כל יום יוצא מהעבודה, היום סיפר לי את זה, כל יום הוא יוצא מהעבודה, הולך לכיוון הגן של הילדה, ממתין 3 דקות, יוצא מהאוטו, נכנס לאוטו, נוסע לאמא שלו. שם שירים, מסתכל ימינה לראות אם הילדה שמה. אומר לי, רב, אני מסתכל ימינה, היא לא נמצאת. אומר, אני שומע את השירים ואני אומר, אולי נרדמה. הוא מספר לי את זה, אני מאוד באותו, אומר, תשמע, תפסיק, אני אומר לכם, אני עכשיו, אני אומר לו, די, חיים שלי, תפסיק. הוא אומר לי, הרב, אני לא משוגע, אני פשוט, אני חוזר 6:30, עמית, הביתה. אומר, אני עושה לסיבוב, ואני חוזר. ואני מסתכל ימינה, אני נזכר באיך הייתה נרדמת בנסיעה. אתה שומע דברים כאלה, איגור, אתה יודע מה? אתה לא שורד את זה. אתה לא שורד את זה. אתה שומע אנשים ש... מה הם עוברים? ואני אומר, אנחנו פה עוד יכולים להוסיף צער אחד על השני. גם לעצמי אני אומר את זה. כאילו, במקום עכשיו לראות את המצב הזה של העולם, רוב העולם חי תחת אסונות, צרות, בעיות, אם זה נפשיות, אם זה כלכליות, אם זה ילדים מצערים הורים, אם זה הורים מצערים ילדים, לא חסר היום הורים מצערים ילדים. יש לי בחור בן טיבות. אומר לי, אם יש מישהי שרוצה שאני אבכה, זאת אמא שלי. יש לי בחור קצת יותר דרומה. התחתן עם אישה צדקת, בגלל שהאימא שלו לא אוהבת את האימא שלה, היא עושה להם שחור. אימא שלו. אומרת, אני רוצה אותך גרוש עם ילד, ולא נשוי מאושר איתה. איתה לא. איך זה? אתה שומע דברים, איגור, אתה אומר, יום, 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 כמה עצב יש בעולם, כמה צער יש בעולם, כמה עצבות יש בעולם. ואנחנו פה יכולים לשמח קצת אחד את השני, קצת לעשות טוב אחד לשני. קצת זכינו בתקופה כזו רעה, בתקופה כזו קשה, שהקדוש ברוך הוא נתן לנו ללמוד מה זה, מה, קצת חסדים, קצת רחמים. רבי אליעז אומר את המשנה באבות. אני הבאתי את זה בשיעור, תכף אני... מה אדם צריך הכי טוב בעולם להיות? עם עין טובה. מה לא להיות? עם עין רע.
שכן שלך בונה עוד קומה. תשמח. לא, לא. זה מסתיר את הנוף. זה שקרן. חושב ושלמה ארצי שר לי שיר של נוף ילדות. שקרן. אתה מסתכל על הנוף, אתה מהתמה שכמוך, אתה מזה שאתה מרוב שאתה תמה, אתה מפחד לפתוח את התריס חשמלי. אתה פותח אותו ידני כמו פעם בוולבו, 82, עם היד, אתה מה? לא, לא, הנוף. אבל סוף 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 יוכל להפריד בין החדרים של הבנות לבנים. רוצה, לא, לא, הנוף. אתה מתבייש, בלק, אתה לא מתבייש. למה בלק נקרא בלק? כי הוא בלק. העין שלו שחורה. אתה לא מתבייש, ככה זה אהבת ישראל. ואתה אומר, הולך לבית כנסת? עם כיפה? עומד עמידת 18? מתפלל, מת, איזה, לאיזה אלוהים אתה מתפלל? איזה אל שומע אותך? אתה הולך, אתה ממקום למקום, עוד צער ועוד צער. היום עברנו, עכשיו הייתי, באתי מירושלים, הייתי אצל, עם הבת שלי והחתן שלי, והבת שלי הקטנה. עברנו באיזה מקום נקרא משהו רפאים, בשכונה כזאת. איגור, אתה לא מאמין. חנות סגורה, חנות סגורה, חנות נעולה, חנות להשכרה, חנות סגורה, עוד חנות סגורה. אתה אומר, תראה כמה אנשים פתחו פעם חנות וסגרו אותה. לך תדע איפה הם היום, לקחו כסף, לקחו הלוואות, ריבית, לך תדע. נכנסת לאיזה מקום, אכלת, תשלם. השתבח שם הולד, הבן אדם חיבד אותך. אתה יכול להדר את שמו? אתה יכול להגדיל את שמו? תגדיל אותו. אתה יכול להזכיר אותו בכל מקום? תזכיר אותו. אתמול בערב, סיימתי שיעור, היינו אצל משפחה מיוחדת ברחובות, כן? שמעון פרץ, איש מיוחד, הוא המנהל של ירון אילן. היינו אצלו ברחובות אתמול, בשיעור, השם ייתן רפואה לירון אילן, רפואת הנפש והגוף, אמן. יצאנו משם עם הילדים למקום בתל אביב שנקרא אבוטיק, מטבח איטלקי, פתוח חודש וחצי. איזה מישהו אמר לי, מקום מדהים, מה זה מקום, רק פתחו זוג, בחורים, נתן ויקיר אחד פתחו, וואלה הרב, פתחו, לך. אני השם עדי. חודש וחצי, שמעתי ככה, פתחו, השקיעו, זוג צעירים, בחורים, רוצים להצליח. לקחתי את הילדים, הגעתי, הזמנתי, אמרתי, תאכלו, כמה שיותר, תאכלו. גם תאכלו, הזמנו, הגיע חשבון, אמרתי לו, צדיק, אני לא רוצה. מה אמר לי, אני יכול תמונה איתך, הרב? אמרתי לו, ברור. אמר לי, לא, אני יכול תמונה ככה, אמרתי לו, בטח שברור. אמר לי, הרב, זה בסדר? אמרתי לו, מה זה בסדר? אם בזכותי. יבוא לך מחר לקוח אחד, זכיתי לעולם הבא, אני יש לי גן עדן. אם בזכות שאני איתך בתמונה, אני הקטן. לא קטן אחרי הפיצות האלה, אבל... אם אני בזכותי, מחר מישהו יגיד, הרב רונן אכל בבוטיק, והוא ילך לאכול שם, ואתה לא תסגור את העסק ורק תלך ותגדל ותביא פרנסה הביתה. בזכותי? מה אני מפסיד מזה? לא הבנתי. יש מישהו שפעם הפסיד מזה שהוא הלל ופרגן למישהו? אין מפסידים בזה. ישבתי אצל המשפחת תורג'מן, השותף שלך היה, ירון. אז מישהו, אמרתי, כל גלגל באוטו שלי, זה הוא והשותף שלו, עליך, נדב. כל גלגל באוטו שלי, ואני עושה, התבלבלתי, אמרתי 30,000 קילומטר בחודשיים. התכוונתי 30,000 קילומטר בארבעה חודשים. אמרתי, כל מה שנעשה קילומטרים, כל הטיפולים, כל הנזקים, כל מה שיש לי באוטו, זה מוסך מזדה פורד, נדב וירון. אז הוא אומר לי, יו, ממש תודה רב, מה לא, איך אתה... תגיד לי, אם אני לא אגיד, אתה יודע איזה יהודי אני? בלי הכרת הטוב זה יהודי? מה, רק לקבל מתנות, רק לקבל טובות, רק שיעשו לך טוב, אי אפשר להחזיר טוב לאנשים? הבן שלי אומר לי, אתמול לא ידעתי. אומר רבא, אתה יודע, כל מי שיש לו מעל 50,000 עוקבים, 60,000 עוקבים, אומר, אבא, אתה ביוטיוב, יש לך 60,000, בזה. הבן שלי ליד כפר עליו. אומר לי, אבא, אתה בזה 80,000, שם 90,000. אבא, אתה יודע שיש אנשים שיש להם מעל 50,000? הם באים להצטלם בעסק שלך, הם רוצים 3, 4, 5,000 שקל.
כאילו להראות שהם היו פה. אמרתי לו, איזה מסכנים הם, כמה הם מפסידים בעולם הזה. אם אני יכול בזכות השם טוב שלי, אם בזכות שיש פה כמה אנשים, תראה כמה יש פה בן פרוצף, כמה שעכשיו שמו על המסעדה, חלקכם ילך מחר לאכול שם, והלכתם בזכותי? שתבח, מה אני צריך יותר מזה? עוד יהודי מתפרנס, עוד יהודי לא יסגור עסק, עוד יהודי יביא הבית, הפרנסה, יעזור להורים שלו, לילדים שלו, לאשתו, יקנה, יוכל, יחיה, יביא שיש יותר טוב. מצד שני יש מנובלים, בגלל העין שלהם של בלק, העין רע שלהם, הקינה שלהם, בגלל שיש בן אדם בחור מצליח, הולכים, עושים לו פוסטים, שיימינג, מאכלים לא ראויים לאכילה, יש שקרן, יא מנובל, יא רע. אבל זה חוזר. זה חוזר להם בילדים שלהם. זה חוזר להם בילדים שלהם. כמה? אני אומר, בואו איתי שבוע. בואו תצטרפו אליי שבוע. אני מחר בשעה 6:30 באר שבע, סוכת אבלים. 8:00, סיימתי חצי שעה נסיעה מהר, טק טוק, מגיע לאשקלון, 8:00 אשקלון. מסיים באשקלון, 9:30 אשדוד. יום רביעי, שני פגישות חשובות, אחרי זה הצעת נישואים של בחור אצלנו שמציע, 7:30 פתח תקווה, 9:30 נתניה, ועוד דרומה. בואו תראו, לא עזב את השיעורים והנסיעות, עזב את זה. בואו תשמע בין לבין מה אני שומע מהאנשים. אתה מסוגל אחרי הכל ללכת ולצער מישהו? אתה שומע כל כך הרבה צער, המיתוש? אתה מסוגל אחרי זה ללכת ולצער עוד בן אדם? אתה שומע אנשים בוכים לך, הרב, אני בלי עבודה, הרב, אני בלי עבודה, אני פרנסה, הרב. אני השבת הסתותך, אני מכין את הילדים שלי, אומר לי. ואני אומר לו, מה קרה? אומר לי, איזה מנובל בא לפה, מבקר מסעדות. ביקר לי את המסעדה. אני הייתי אחד שהרב. איך שהוא היה פה מבקר המסעדה הזה, אמר לי שהמסעדה הזאת על הפנים, גמר אותי. סגרתי את העסק, הרב. זה מתונף. זה יהודי? ודאי לא יהודי. ישו יותר טוב ממנו. ואנשים עוד שומעים את האנשים האלה, מעללים אותם, משפחים אותם, הולכים לפי הביקורת שלהם. אני אומר, אתה רוצה להיות מבקר מסעדות? רוצה להיות מבקר מסעדות? קח עצה שלי. תבקר רק טוב. היה לך ממש רע? תגיד לבעל הבית הירה, תתקן את זה, אני אבוא עוד שבוע, שזה יהיה מתוקן. בא, לא היה מתוקן, הוא מזלזל, אל תבקר, אל תרים, אחרים יבואו, יתאמו, לא יהיה טעים, אל טעם וריח, אין מה להתווכח. אבל אתה לעשות שלילה, אתה להרוס, אתה לחבל, אתה להיות מחבל של העסק, אל תהיה. אל תיקח על עצמך אבון כזה, בחיים לא. זה אומר האוהב ישראל מאבטה. שאתה שואל רב, מה הברכה הכי גדולה? אברך אותי, אפתח לי את האוצרות, אפתח לי מפתחות, תתן לי מפתח, איזה מפתחות, אתה רוצה להיות יהודי? רוצה להיות מבורך על ידי השם? קח על עצמך דבר אחד, אני חס על כבודם וממונם של ישראל. אני יכול לרחם? אני מרחם. אני לא יכול לרחם? תשתדל לרחם. אבל אל תתאכזר. אתה יכול לבנות? תבנה. יכול לעזור? תעזור. אבל תשים לעצמך סימן קריאה, אני לא יכול להרוס. זהו. אני אחרי השיעור הזה לא הורס. אני חושב פעמיים, אני לא הורס יותר. אתה רואה בן אדם, קובר ילד, אתה בוכה. ולפעמים אתה מדבר לשון הרע עליו. אתה נותן לילדים שלו לחיות, אבל קבורים כל החיים. בלשון הרע שדיברת עליו. פירקת אותו. בשביל מה? בשביל מה? כמה צריך להפעיל את הלב היהודי? כמו הלבבות, פתח אותם. פתח אותם, תוציא את הדם הרע שלך. תכשיר את עצמך, אומר השם. לכן אומרת התורה, כל מי שיש לו את זה, שנאת השם בו, יש לו שנאת השם. הוא לא אוהב את הקדוש ברוך הוא.
הוא לא אוהב את השם, אומר, הוא לא אוהב את השם. מזויף. מה זה מזויף? קנה חולצה סופר קופי ב-50 שקל. אבל זה לא אורגינל. הוא נראה יהודי, אבל הוא יותר גרוע מגוי. הוא נראה דתי, אבל הוא יותר גרוע מחילוני. יש חילונים יותר טובים ממנו. כל היהדות זה לפתוח את הלב, להכשיר את הלב. רבנו, 9 ימים, אני לא אוכל בשר, אני. איזה צדיק אתה. כן, כן, רבנו, אני אדע לך. אני לא אוכל בשר, אני. ואני אוהב בשר. ב9 ימים, אני מחמיר בזה. ברך אותי, ברכני. כן, כן, רבנו. אז מה אתה אוכל 9 ימים? וואלה, קשה, אבל למען שמו יתברך, זה דגים, זה, זה. בשר? לא נכנס לפה שלי בשר. לא אוכל, זה פעם לא אוכל בשר. אתה פוגש אותו אחרי יום, מה, איך, מה, גורם, בסדר זה? מה? אומר, אהבת אתמול מה שאמרתי לך, אה, בטח שאהבתי כל הכבוד. אני מחזק את כל החברים שלו לאכול בשר. כל הכבוד. יש איזה אחד רוצה לפתוח חנות בימים של הזה, אני אומר, תפתח, תזהר, לא לך ברכה, שם זה רע, חכה לאחרי, אני מחזק אנשים, שחייך. אתה פוגש אותו אחרי 3 ימים, יושב באיזה מקום, מה נשמע? בסדר, ראית את זה, פה, מה קרה? מה אני מכיר אותו? מה אתה מכיר אותו? מה קרה לך? זה? זה הולך עם אשתו של חבר שלו. מה אתה אומר? כן, גם אשתו, זריך. מה אשתו? אשתו הולכת עם חבר, מה קרה לך? מה זה? משחקים אותה פה, יושבים עכשיו שותים קפה ביחד. יאללה. אח שלי. אללה, היא תאכל בשר. מה זאת אומרת, תאכל בשר? 9 ימים, רבנו, מתיר לך, תגיד לכולם, רונן שאולוב, התיר לך ב9 ימים לאכול בשר עם שמנת מתוקה. מה, רבנו השתבש? לא, חיים שלי. מי שהשתבש זה אתה. למה? למה שהתורה אמרה לא לאכול בשר 9 ימים? היא התכוונה למספר 9 לא בכדי, ולא לאכול בשר לא בכדי. 9 זה ספרת אמת. 9 זה הפך מהשקר. והאמת של העולם זה השלום, האמת ביחד, אהבו. אם אתה 9 ימים לא אוכל בשר, אבל ב9 ימים אתה אוכל בשר של אנשים, חיים שלי תאכל בשר של חזירים יותר טוב. מה זה שווה 9 ימים אתה לא אוכל בשר, אבל אתה יושב שותה קפה, נס קפה, ואתה אוכל את זה ואוכל את זה ואוכל את זה. ממתי אומרת הגמרא מסר בני אדם מותר לאכול? מותרים בשר של אנשים לאכול? לא, לא אוכל בשר 9 ימים. צדיק אתה. עוד צדיק אחד כמוך, העולם הזה חרב. אמר להם, צורו, איזוהי דרך ישרה שידבק באדם. אומר רבי אליעזר, עין טובה. עין טובה. קנית אוטו חדש? זה נוכל אתה, יאללה. יאללה, זה נוכל. מאיפה? אותו החדש הזה, אלא תקשיב, אתה נוכל באמא, אתה נוכל, אבל אתה נוכל, אני אוהב אותך, אני אוהב, אתה נוכל, אבל אני אוהב אותך, אתה נוכל. למה ככה? אני עובד 30 שנה, נוסע על מזדה פשוטה, אתה יומד מעט, כבר נוסע על בן, ונוכל, איזה עקיצה עשית, בכי, אמא שלך ספר לי. סיין רע. יהודי? מה זה הבאמבה הזאת? קניתי. אני מקווה שזה לאשתך, אבל לעצמך קנית יותר יפה.
זה יהודי. זה אומר רבי אליעזר. איזוהי דרך ישרה. מה זה ישרה? מאיפה אתה ואתה תמילה ישרה? מה אמרנו תחילת השיעור? מה אומר אוהב ישראל מאבטה? מי זה יהודי? שמה יש לו? מרגיש את הכאב שלך. מרגיש את השמחה שלך. שמח בשמחה שלך. שמח בך. שמח שאתה מצליח. כואב לו שאתה נופל. יהודי אמיתי זה מי זה יהודי? זה ישראל. תראה מה אומר במשנה. איזוהי דרך ישרה. ישרה איזה אותיות זה ההתחלה שלה? ישר. אל. קח את האותיות אל. מה זה אל? היי, השם. דרך ישרה זה דרך ישראל. איזוהי דרך ישראל. איזה דרך ישרה. שידבק באדם. מה צריך לעשות? שהוא צריך לדבוק בזה? להיות דבוק להשם? להיות דבוק ביהדות? עין טובה. עין טובה. מה, החיים שלי, חודש שעבר הזמן משיין. מה, עוד פעם שיין? מה, בעלך עשה עקיצה? לא, היא הדבורה. קיבלתי מתנה, למולי, זה מה, כואב לך? לא, לבריאות. מה, איזה לבריאות? זאת איך ששמה את החולצה, נקרא לה כל החולצה, יש את הבא עכשיו חלן. אתה רוצה להתחבר לאנשים? תתחבר לאנשים, עין טובה. עין טובה. אתה רואה שהוא, היית עצמו אתמול בבית? אתה רואה ככה, אתה שואל אותו מה, מה, מה חסר לך? אתה מסתכל לא מתוך, יש אנשים באים לבית של חבר, הוא כמו שמיים מקרקעין. הוא יודע בדיוק מה העלות של הבית. הוא מעריך לך צמודי קיר, זה, לוסטרות, הוא אומר לך, יש את... הוא אומר לך, אני אומר לך, בית כזה, 2-7. מה 2-7? היינו פה חנוכת בית, באמא שלך. חנוכת בית אתה עשית, אני אומר לך, הוא שווה 2-7. איזה מה זה, זה מה זה. יושב לך 5 דקות אצל מישהו, אתה מדבר עם המישהו הזה, מחזק אותו, והוא בינתיים, האח הגדול. עושה חשבונות, אומר לך, זה הבית שהיית בו, 4.2. איזה עין. איך להיזהר מעין רע. לא מעין רע, מהאנשים שיש להם מעין רע עליך. שהם כל הזמן מתבודקים אותך. לא מפרגנים לך. אדם שלא מפרגן, תיזהר ממנו. יש לי איזה מישהי אומרת לי כל פעם שדודה שלי, אחות של אמא שלי נכנסת אליי הביתה, תמיד היא אומרת לי, יו, החלפתם את זה. היא אומרת, אני לא זוכרת שהחלפתי, היא יודעת שהחלפתי. יו, נכון, זה מפה חדשה? והיא אומרת, חמתי הביאה לי את זה שבוע, לא שמתי לב אפילו, זה הילדה הציעה את זה. היא אומרת, איך שיוצאת מהבית, מנורה מתפוצצת. שאנשים, אמית, להיזהר. יש להם לב רע. איך מתבטא הלב רע? עין רע. איך מתבטא עין רע? אתה רואה את זה דרך הפה שלו. מה הוא מדבר? אומר המלבין, חבר שלך קנה עכשיו אוטו חדש? קח את הילדים למסעדה. תגיד, אנחנו יושבים פה ועושים עכשיו, מוציא לחם מן הארץ, עושים נטילת ידיים, ואנחנו בברכת המזון מברכים את השכן שקנה אותו חדש. אבא, למה? למה מסכן? כמה פעמים הוא מבקש ממני קבלים? לא שאין לי בעיה, אין לי בעיה עם קבלים. אבל מסכן כמה פעמים הוא עצבני על אשתו, לא סגר את האורות, והאוטו הזה מצבר קטן, והאוטו בקושי מניע לו. סוף סוף יהיה לו פחות עצבים בבית. סוף סוף הוא יניע את האוטו עם שמחה. סוף סוף הוא יתקע באמצע. סוף סוף לא תגידו, נמאס לי, לכולם יש ולי אין. סוף סוף הוא הביא אותו חדש, בוא נשמח, נפתח שולחן. אומר המלבין, זו עין טובה. זה יהודי אוהב ישראל. היום שכן שלו קונה אוטו, הוא עושה לו פנס. לשם יחוד קודשה, בריחו. זה נגד עין הרע אומר. כמה?
אוי ואבוי לאדם, לאדם שמזיז את חברו ומפיל אותו. אוי ואבוי. כמה ממכם עולים בשבת לתורה? אל תביישו, אל תביישו. תרימו יד רגע. שבת, עולים לתורה. אה? לא, מי פה, מי פה עולה בשבת לתורה? מי פה, מי פה, מי פה בשבת מגיע לבית כנסת? בסדר, אני שואל אותו מזה, מי פה? שתבח שמור ושכולם כולם תגיעו לבית כנסת בשבת. בעל קורא עכשיו קורא, השליח ציבור, בסדר? לא משנה מי. איך מישהו פתאום ראה, באמצע הפרשה של השבוע, עכשיו עלייה שלישי, בסדר? עלה כהן, עלה לוי, עולה ישראל. בסדר, רביעי שיהיה, מה זה משנה? אני לא רוצה לסבך אתכם. אין אישו, אין אישו פה בדבר הזה. פתאום הוא רואה ויומר שהמם והרש מחוברים. המם נוגעת ברש, צמודה, ממש, כקירות אחת. מותר להמשיך לקרוא בתורה? למה? ספר תורה פסול. מה כתוב? גל, עיניי והביטה נפלאות מתורתך. אומר הקדוש ברוך הוא, דוד המלך אומר בתהילים, גל עיניי והביטה. אני מסתכל עליכם כל היום ומביט עליכם. דבר אחד אני מזהיר אתכם, נפלאות מתורתך. מה זה נפלאות? אומר מדרש תהילים, אל תקרי נפלאות, אלא תקרי נפל אות. אם אתה תיגע בחבר שלך, אתם פסולים. אות נוגעת באות, ספר תורה פסול? אומר הקדוש ברוך הוא, נגעת בחבר שלך, הפלת אותו, אתה פסול. גל אליי עיניי והביטה, נפלאות מתורתך. כולכם שייכים לי. תיגעו אחד בשני, תפילו אחד את השני, תלשינו אחד על השני המלשינים, אתם פסולים. זו התורה. זו התורה. זה היופי של התורה. לכן עם ישראל היה מת על הספר הזה, מוכן למות למען הדבר הזה. כי אין יותר יפה ממנה. אין יותר מתוקה ותאורה ממנה. אין. אתה רוצה לשמח את השם עושר? אתה רוצה להיות יהודי קדוש? תמיד תדאג לשני דברים. לא לצייר שום יהודי, לא לפגוע בפרנסה של שום יהודי. ואם אתה רואה יהודי שחסר לו, אתה הראשון שמשמח אותו, ואתה הראשון שמשלים לו. אומר הרב הקדוש מאבטה, זה אוהב ישראל. שאלת פעם מה זה אוהב ישראל? זה השיעור הזה. שמעת פעם את המילה שנאת חינם, שונא ישראל? זה גם השיעור הזה. בצד ההפוך של זה. הלוואי ניקח את השיעור הזה לחיים. הלוואי ניקח את השיעור הזה, ניקח אותו לחיים. תמיד נספר את זה על אותו חסיד אמיתי בבני ברק שנכנס בו רכב. אמבולנס בא פינה אותו, הוא התעשת על עצמו. אז הוא אומר לנהג אמבולנס, תן לי מהר את הטלפון, תן לי מהר את הטלפון, מהר, מהר, מהר. מה קרה? אני צריך את העורך דין שלי, מהר, מהר, טלפון, טלפון. Give me now! הרב שטיינמן מספר שהוא היה יהודי אמריקאי שעלה מאמריקה. אז הנהג אמבולנס אמר לו, וואלה, אתם החרדים, בזמן שאתם פצועים אתם כבר רוצים לתבוע. הוא התקשר לעורך דין, זכר את המספר בעל פה, זה מי שהילה אותו לארץ. היה לבעיית העלייה, וזה סיפור ארוך עליו. אז הוא הנהג הזה אומר, יאללה, החרדים האלה, תראה מה זה. הוא מדמם, עוד לא הגענו לבית חולים, הוא כבר מתקשר לעורך דין, איזה חרדי זה. איי. אבל פתאום הוא שומע את החרדי, אומר לו, עורך דין שפיצן שפרנץ. אז הוא אומר לו, כן, אומר לו, זה פלוני. אומר לו, עורך דין שפיצר. אומר לו, כן, אומר לו, תקשיב, אני עברתי תאונת דרכים עכשיו. אז עורך דין אומר לו, נו, נו, ו... ואני בבית חולים, בדרך לבית חולים. אומר לו, נו, נו, מה נשבר? מה כואב? אומר לו, כואב לי על מי שנכנס בי. תדאג שלא יהיו לו בעיות. הגיע לשם משטרה,
סע לשם, תדאג שהוא לא מסתבך, כי לא הוא השם, אני השם. תדאג לזה. נהג אמבולנס קיבל התקף לב במקום. הרואים הבריא לשבועה התחיל לעשות לו אחיה, השתבך שם עולה. זה יהודי. אומרים טלפון עורך דין, לא לתבוע. שלא יפגעו במי שנכנס פה. איפה היה נשא, איפה? איפה, תראה לי, איפה, איפה, איפה? איך אתה מסופר מספר, היה לי פעם הבתים ברוסיה, איך הם נבנים? בנייה כזה כמו עץ. מספר, איך אתה מסופר, היה לי שכן, שהיה גר בקומה השנייה, מתחתיו אלמנה בקומה הראשונה. הוא אומר שהוא קנה את הדירה, הוא קנה את זה בכמה רובלים. ואחרי שבוע, השכנה באה אומרת לו, ליהודי הזה, היה כאן בנץ. אמרה לו, אתה יודע שאני אלמנה? אמר לה, לא. אתה יודע שאני בלי בעל? אמר לה, לא. אבל אתה יודע כל בוקר מי היה מהיר אותי? אומר לה, לא. בעלי! אומר לה, אני מצטער, גברת, איך אני יכול לעזור לך? אתה לא מתבייש! אומר לה, מה עשיתי? עכשיו אתה כל בוקר מהיר אותי! אומר לה, איך? אתה עם הרע שלך, על הבוקר אתה מהיר אותי! אני חושבת, אולי זה בעלי, ואז אני שומעת רע שלך. היה מתפלל במשך 37 שנה בנץ. מאותו יום הוא היה מחכה לשמוע שהיא מתעוררת, אחרי זה היה מתעורר. אמר, מה שווה הנץ שלי? אם אני מעיר אלמנה שמצטערת שלא בא להעיר אותה. מה שווה הנץ שלי? מה שווה הנץ שלי? אני עושה משהו ואני מצייר מישהו, מה זה שווה? אז אני לא אעשה את זה. לא צריך. כמה צריך? כמה צריך מוח יהודי לשיעור הזה? כמה צריך לב יהודי לשיעור הזה? כמה צריך אחרי השיעור הזה לקחת את השיעור הזה, לשאוב ממנו כל שנייה? כל רגע, כדי שיום אחד אולי לא רק נתעדר בתואר יהודים, אלא נחיה יהודים ונמות יהודים. ולחיות ולמות יהודי זה רק אם אני מרגיש בצער שלך ואני לא מצער אותך, ואם אתה בצער, אני הראשון לשמח אותך. זה יהודי. זה השיעור הזה שלך. כמה, כמה, כמה אני... איך אמר, המגירות שלי מלאות שירים. יש לי לכם סיפורים מכאן ועד... אני מספר לכם את הימים האחרונים מה אני עובר עם אנשים. אם אתה רואה אנשים, אתה לא יודע מה הם עוברים. אתה לא יודע מה עובר. תחוסו, תחוסו לבני אדם. אין מפסידים ממרחמים. אין מפסידים. תזכרו את זה, יבנה. אין מפסיד מלרחם. אין מפסיד. גם אם פגעו בך שריחמת, תגיד אין דבר. ריחמת למענו. אתה לא רוצה יותר לרחם? אל תרחם. ריחמת. אל תצטער. הרמב״ם אומר, כל העושה מצווה ומצטער, כאילו לא עשה. אל תצטער. עשית, אומר השם, תעשה למעני. נכון, אנשים כפויי טובה. נכון. הם גם מחזירים רע על טובה. נכון, אתה צודק. אבל עשתה טוב, לפחות אל תאבד את הטוב מולי, אומר השם. כפוי טובה, אבל מולי אל תאבד את הטוב. תעשה למעני. תעשה למעני. יש לי חבר...
יותר מאח. יותר מאח בשבילי. אני נראה לי שהוא יכעס עליי שאני אגיד את זה, אבל זכותו. הוא יכול לכעוס עליי. אנחנו נשאר חברים לנצח. הוא לפני 3 שבועות, במקרה, אין מקרה, הוא בחיים לא נכנס לחדר של החבר שלו. הם חברים 35 שנה, הוא בחיים לא נכנס לחדר של החבר שלו. בחיים לא. אדם עם כבוד. הוא מספר לי ביום שבוע שעבר, אומר הרב, פעם ראשונה, נכנסתי לחדר של החבר, כי הייתי צריך לעזור לחבר לקחת משהו מהחדר, ביקש עזרה, אז נכנסתי. הוא אומר, ואני מסתכל על המיטה של החבר שלי, והמיטה שלו הייתה על הרצפה. מפורקת. אז הוא שאל את החבר שלו, אומר לו, פלוני, מה זה? אמר לו, מה זה? המיטה. למה ככה נראית המיטה? לפני הרבה זמן נשברה וזה, ואני לא עכשיו במצב של לקנות מיטה, ואתה יודע, שטויות, מסתדרים, העיקר שאני ואשתי אוהבים, אנחנו כל הילה שיושבים מחובקים, מה זה משנה? תאמין לי, אמר, איך הוא אמר לי? איך הוא אמר לו? אם היית מביא לישון איתה על הרצפה, זה שיש לי אותה, זה מספיק. אמר לו, בסדר, אבל למה ככה? מספר לי, הוא עכשיו עבר לבית. עבר לבית, בנה בית בחדרה, סיים את הבית, בדיוק כשהוא סיים את הבית, באותו שבוע שמגיע לו המיטה, הוא רואה את המיטה של חבר שלו על הרצפה. עכשיו אומר לי רבנו, הוא עשה את זה ביום שישי, שתינו ככה לפני עונג שבת, אתה יודע על מי מדבר? אני יכול להגיד לכם, רבי ברק שוויגמן, כפרה עליו, זה לב שלנו. הוא אומר לי, רבנו, מאותו יום שראיתי את המיטה שלו ככה, לא מסוגל שונה על המיטה שלי. לא יכול לנוח למיטה שלי עד שלא קניתי לו מיטה ב-9,000 שקל. מה קניתי לעצמי? קניתי לו. הוא אמר, לא. אמרתי לו, אין דבר כזה, לא תשען למיטה, אני לא אשען למיטה שלי. אתה רוצה שאני אשען, תשען גם אתה. היום הוא משתף אותי ככה, רק אותי, הוא אף פעם לא מתהדר במצוות שלו. ואנחנו מחזקים אחד, יש אחד שמספר להתגאות, ויש אחד שמספר לחזק. היום הוא שלח לי תמונה שהוא קנה לחבר שלו מיטה כמו שלו ב-9,000 שקל. אמר, אני לא ישן עד שהוא לא ישן. הוא שמע מהחבר שלו שזה צריך להגיע בעוד 20 יום. הוא אומר, מה אני אעשה 20 יום עד שיגיע למיטה? איפה אני ישן? זה לב של יהודי. זה לב של יהודי. כמה פעמים אנשים שיושבים פה, אמרו לי, אתה נראה עייף, אתה תשוש, חופש עליי, נופש עליי, בוא איתי. כמה פעמים אנשים, זה, לא רוצה להגיד שמות שלא, לשכוח מי. אמר לי, אני רוצה נופש עליי. יש פה אנשים, אני מתחנן אליהם. קח ממני משהו קטן, לא, מה פתאום? אתה לא תיקח את הזכות של מה שאתה נוסע לשיעורים. אתה לא תיקח את הזכות של זה, אתה לא תיקח את הזכות של זה. זה עם ישראל. אחד, תומך בשני. אני תומך בזה, זה תומך בזה, זה תומך בזה, בונים על זה, על התומכים, בונים בניין. אבל אם תפיל, כולנו פסולים. כולנו פסולים. כן, אני רוצה שתיקחו את השיעור הזה לה. חזק, חזק את השיעור הזה. אני פעם ראשונה במתנס הזה, מה זה, מקום חדש, אייל? איזה השתבח שמולד. איזה מקום, זה גם קרוב לבית שלך השתבח שמולד. קלה בן פורד יוסף, בן פורד. רגע, אתה מתפלל פה? השתבח שמולד. כן, יאללה, איזה לב יש לו, איזה לב. אבל הלב הזה, לא לב שלם בלי החצי של הלב הזה, השתבח שמולד. אחותי היקרה ליטל, איזה, השתבח שמולד. השם ייתן לך לראות בטוב בנימים כל החיים. לך ולכל מי ששותף בשיעור הזה. ולכל הבחורים והבחור הזה, אלדד נחום, ומי שסייע לו גם שהשיעור הזה, לחשוב שהשיעור הזה לא היה מצולם, זה להתעלף. זה לאבד הכרה, אה? השתבח שמולד. אלירן, איך היה שיעור?
וואלה, תשמע, בבית רואים אותי שעה וקצת. אתה סובל אותי כבר שעה וחצי. שתבח שמולה, איזה מתוק אתה. קהל קדוש, יבנה. עיר של תלמידי חכמים, ככה גמרא מביאה. יבנה הייתה מלאה תמיד בתלמידי חכמים. וגם היום הקדוש ברוך הוא, שתבח שמולה, עד מילא אותה בשתבח שמולה, עד הרבה תורה. היה לי תענוג איתכם. תענוג רצוף איתכם. השתבח שמו לעד, נהניתי מכל רגע. איך היה שוב? התחזקנו קצת? כן? השתבח שמו לעד. השתבח שמו לעד. נצא מפה לרחם אחד על השני. אתה הולך למסעדה טובה? תעשה תמונה? הייתי במקום הזה, איזה טעים, שווה לבוא. תפרגנו. לא היה טעים? סגור את הטלפון. סתום את הפה. שקט דממה. הצל על הבמה. היית באיזה חנות? איזה יחס טוב התייחסו אליך. איזה הרת פנים של המוכרת. לא לך, לאישה פה. זה... איך שאמרתי, התלבלתי. זה בטח אומר לך, נלך לחנות, אני מצלם אותה, איזה חמוד, אתם משוגעים. אנשים, הלכתם אחר לאיזה חנות, הייתה איזה מוכרת, שירתה אתכם יפה, ועוד מה מתברר לכם שהיא ממש משבחת את הבעלים, והיא אפילו הבעלים. תפרסמו איזה פוסט, הייתי בחנות פלונית אלמונית, של פלונית אלמונית, איזה מחירים, איזה שירות, איזה הרת פנים, איזה סחורה, שווה לבוא. מפסידים מזה משהו? לא. אתם תרוויחו. תבואי אחרי חודש, תגיד לך, וואי, את לא מאמינה, בזכות הפוסט שלך, הגיעו לאנשים, היא תשפר אותך, תעשה לך הנחה. גם לא עשתה, לא קרה כלום. אבל בזכותה, בזכותך, הילדים שלה אכלו. בזכותך, ילד שלהם משכנתה וסחירות. הפסדנו מזה משהו? לא. באת לאיזה מוסך? קיבלת שירות טוב? מזדה פורד? כפרה עליו נדב עם החיוך שלו, מה כפרה עליך, מה? מה החיים שלי, נדבוש? אין, אני, אתה מתוק מדבש אתה. אם יש מישהו פה שאוהב אותך יותר ממני, זה רק אייל, תאמין לי. מה הנשמה שלי, מה נדבוש? נו? כן? זה גרם בים שאני נס... זה גרם מים שאתה עושה למעני כפרה עליך. איזה כיף זה לפרגן, יאל. אני... אתה יודע, אנשים לגבי רבי אברהם, הנה רבי אברהם פה, בוא לפה, לאן אתה בורח? בוא לפה. רבי אברהם, בוא לפה חיים שלי, בוא. בוא קושקושון שלי, בוא. אם היה אפשר לצלם אותך, הייתי מצלם אותך אני עכשיו, בוא. בוא, תמיד המצלמה לצלם אותך, בוא. ליטל, תראי איזה רוע. תראי איזה רוע. רבי אברהם משרת אותי 9 שנים. 9 שנים, מתוכם ב3-4 שנים האחרונות, בהגדרה של היום-יום, הוא משכיב אותי לישון וגם מהיר אותי. כאילו, אין... אני איתו 25-7, 25-8. והבן אדם הזה משרת אותי בקודש, ומשמש אותי בקודש. ובן פורת יוסף, ואני... יש לו דברי תורה מתוקים, והוא מתוק מדבש כפר עליו. הוא ירא שמיים, הוא אוהב השם. יום אחד אמרתי לו, רבי אברהם, אתה לא יכול להישאר העוזר שלי. תיזהר שלא תישאר, אבל אתה חייב להתקדם. הוא לא הבין מה. אמרתי לו, אני קונה לך מצלמות, אני מביא תורם, אני מביא לך חצובות, מקלטים, הכל, אני רוצה שתתחיל לעשות שיעורי תורה. מה אני? מה פתאום? רבנו, שמבנו, שמנמנמנו. תקשיב, תיזהר מני, רבי אברהם, אתה חולק? לא יפה. לא, חשלום, קטונתי, רבנו, לא מתאים. אני כלום, אני לפני 10 שנים הייתי. אמרתי לו, תקשיב, סמי, הוא היה קבאי. אני רואה לצלם אותך, תמיד אתה מזלמה לצלם אותך, תמיד לצלם אותך. אבל איך תעמוד שם? תקשיב, סמי. תוריד את זה בעריכה, לא סתם.
אני מגיע הביתה, שלומי אומר לי, יש איזה קטע שאמרת להוריד בעריכה, להוריד? תראה לי שלומי את החלק, הוא מראה לי, תשאיר. מה מומי, תקשיב, תתחיל, מה אכפת, אתה יודע מה? אני דורש, דרוש לפניי, תקדים. וואלה, התחיל, זה אהב, זה אהב, הוא אהב, זה אהב, אנשים אהבו אותו, השתבח שמו לעד, אהבו אותו. אי אפשר שלא. לא עבר איזו תקופה, ראיתי שאנשים שואלים, מתי יצא עוד אחד של רבי אברהם? מתי יצא עוד אחד של הרב אברהם? אמרתי, תקשיב, אני שומע עליך, אני שומע ממך, אני שומע אותך, אתה מוכן. לא, רבנו, אני... יצאנו משכנת התקווה, יום אחד, לפני איזה שנה, הבאתי לו ארגזים, חצובות, מצלמות, טק, העמסתי לו את האוטו, בהצלחה חיים שלי. לא תודה, לא צריך כלום. רק תישאר איתי. לא תגדל יום אחד, יש תבר שמולד, נשיג אותך דרך איזה מישהו. אחד יש להשיג אותך, יצטרך קומבינו דרך איזה אחותך, אח שלך, תיזהר. וואלה, יש תבר שמולד. היום אין כמעט יום שהוא לא דורש ברבים לעשרות ומאות אנשים, ומגיע לו, מגיע לו, מגיע לו, מגיע לו. אני אעבוד לך. גם היום, הוא בא משיעור תורה לצלם אותי. מה אמרתי לו? יש לך שיעור בתנאי. שאתה בא לצלם. ואללה, הוא רץ, סיים בראשון, בא לפה כפרה עליו. ומה? אנשים כותבים לי, מה? זה ערוץ של הרב? למה הוא מעלה עוד אנשים? אני אומר, אם לפרגן היום לא מתאים לך, צא מהערוץ. אם לפרגן כואב לך, אם שאני מפרגן זה מפריע לך, לך לרבנים אחרים. אל תבוא לשיעורים שלי. אם אתה כזה איך, יש הרבה איך. לך. לך לך, ואל תחזור. לך. מה יוצא רע מלפרגן? אין רע מלפרגן. אין רע מפרגונים. הצטבח שמול עד. עזב את ה... יצא מהקבאי, עזב מזכורת, עזב הכל לשרת את עם ישראל, כל היום, שני טלפונים, כל היום, גם בשבת דורש דרשות בראשון, כל היום מונה לאנשים, נותן מענה, מציל אנשים מהתאבדויות, כל היום, מונה ממני 1,000 שיחות, כל היום. אז היום הוא יוצא לשיעורים, קצת מקבל מאנשים ככה, שיהיה לו לבית, לילדים, למשפחה, מה רע, איגור, מה רע? מה רע? היית באיזה, איך אמרתי, מוסך, טיפלו בך יפה. תעשה תמונה עם הבעלים, תעשה תמונה של המוסך, הייתי פה מוסך מזדה פורד, ברחובות. אה, איזה שירות, איזה השתבח שמולד. היה לי איזה קטע, חזרתי, אמרתי לו, אמר מילה, טק, תפרגן. הזמנתי חשמלאי אליי, בא איתה שיפוצניק. מה זה? אמרתי לו, תעשה לי עוד, עשה לי, טיפל, בא, פרגן, פרגן. איך פעם אנשים סגרו עבודות? מפה? לאוזן, מפה לאוזן. יש יישוב אחד בצפון, אותו קבלן בנה ל-30 בתים מתוך 100. אמר לי, לא השקעתי בפרסום, לא השקעתי בפלייר, לא אמרתי מילה. באו יהודים טובים, ראו את העבודה, העריכו, אמר לו לשכן, אתה לוקח רק אותו. אני אומר, תראה מה זה, אנחנו לערבים יודעים לפרגן, וליהודים שכחנו. אוי ואבוי לנו. אני שנה שעברה קניתי חליפות לחתן ולשני הבנים שלי אצל שלומי מלדיני. שלומי אמר לי, 3 החליפות עליהם מתנה. אמרתי לו, שלומי, לא. אני לקח לי איזה סכום, אמרתי לו, שלומי, מבטיח לך, אני לא אשכח. העליתי פוסט, חליפות מלדיני, איזה חליפות, איזה שירות, איזה זה, השתבר. למה לא? למה לא? למה לא? למה לא? למה לא? למה לא? עמית כפר עליו, יש פה אנשים, רק שיבואו יגידו לי, הרב, אתה יכול, מה קרה לי? באהבה. רק תגיד לי, באהבה קטנה אתה, אני מה באהבה? תגיד לי שאתה, אני מעלה לך באהבה. וואלה, גם בלי שאני,
תגידי, פתחת איזה עסק? אני אגיד, מה, עולה לי כסף? מוריד ממני? לא. לא. יש בראשון לציון, במזרח, פיתה בשר, היום הוא החליף השם לפיתה פיקניק, אסי, אסי. איזה לב. איזה לב. אני כל מקום שאני יכול, אני אומר, אסי, כפר עליך, תודה, תודה, תודה. אתה אוכל אצל אסי? כן, אני אומר לו, תקשיב טוב, הכל השתבח שמו לעד, אין כמו אסי. אם אתה אוכל, גם אני אוכל. למה לא, איגו? הבן אדם מכבד, יש לו ילדים, פרנסה, עובד קשה, מזיע. אם אתה יכול עם השם הטוב שלך להגדיל את הפרנסה של יהודי אחר, מה זה, מה רע לך? מה, זה מוריד ממך? חס שלום. אחרי השיעור הזה, לפרגן. לפרגן. זה להיות אוהב ישראל. חרשו? יבנה, ברוכים תהיו בכל הברכות שבתורה. אמן ואמן. שלושה דברים. מי שרוצה להזמין שיעור תורה ליבנה, המספר להזמנת שיעור 052-977-1033, אני אחזור להזמנת שיעורים בכל מקום שצופים בבית בשידור הזה. רוצים להזמין שיעור, נפתח עכשיו היומן לחודש אלול. מי שרוצה להזמין שיעור, המספר להזמנת שיעור 052-977-1033. קהל קדוש, אני נמצא באזור יבנה המון בתקופה הקרובה, וזה אומר רחובות, נס ציונה, כל מיני יישובים פה שלא הכרתי בכלל שהם קיימים בעולם, פתאום אני יודע שיש פה, מסתבר שרחובות, גדרה, יציץ, המציץ, כל מיני, השתבח שמו לעד, שצצים, כן, דוד, משהו, שדה דוד, השתבח שמו לעד, מי שרוצה להיות מעודכן, תמיד איפה יש שיעור באזור שלכם, לא משנה איפה אתם גרים, אני אתן לכם מספר טלפון, תכניסו לזיכרון המכשיר, אחרי ששמרתם, תשלחו הודעה, צרפו אותי, שם ועיר, יצרפו אתכם, יום לפני או באותו יום, תקבלו עדכון. המספר לעדכונים הוא 050-63-222-63. בסדר, קהל קדוש? איך היה, התחזקנו? הדבר השלישי, אני רוצה להגיד תודה רבה לכל מי ששותף לשיעור הזה. אייל, ליטל, כל מי שאחראי פה, גבאים, רבנים, כל מי שתמך ועזר, השם יברך אתכם, בטוב בנעימים, יקשים משאלות לבכם לטובה, ותתבשרו בשורות טובות במהרה בימינו, והשם יעשה איתכם ניסים ונפלאות, וישועות ונחמות, ושבעזרת השם בידיים מלאות, נחגוג בשמחות שלכם בעזרת השם בקרוב, אמן ואמן. יבנה ברוכים תהיו. רבי חנניה בן הקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות את ישראל, ולפיכך הרבה להם תורה ומצוות, שנאמר, אדוני חפץ למען צדקו יגדיל תורה ויאדיר קדיש.